Congratulations, המון מזל טוב, בהצלחה, וביירות, הכי חשוב, מזל טוב. על משפחה אחת גדולה, מוצלחת כל כך, עם נחת כל כך. רון, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב לבר מצווה, שיהיה לך הרבה בהצלחה בלימודים, בכדורסל, תמשיך להשקיע, תהיה ילד טוב ותלמיד טוב, ונאחל לך רק בריאות ושתחייך כל החיים, אמן. מזל טוב. אני שרוף, אני חולם על מכבי שלנו, מכבי תל אביב, בקיץ, בחורף, בסתיו ובאוויר. מכבי זה שם שתמיד נשמע חביב, היום כל אחד הוא מכבי תל אביב. אז רון, שיהיה לך הרבה מזל טוב לבר מצווה, מאחל לך הרבה בריאות, הרבה בהצלחה בכל מה שתעשה, עם החברים, עם החברות, בבית יצחק בכדורסל, חשוב שתהיה תלמיד טוב ותקשיב להורים, זה הרבה מזל טוב ובהצלחה. רון, המון מזל טוב לבר מצווה, שיהיה לך המון בהצלחה בכל דבר שאתה עושה, תהיה ילד טוב, תשמור על עצמך, תשקיע בלימודים. שמעתי שאתה משחק כדורסל, אז שיהיה לך המון בהצלחה ותשקיע ותאמין בעצמך, ומאחל לך שיום אחד גם תגיע למכבי, וזהו, תחייך. אז המון מזל טוב רון, לבר מצווה והצלחה בבריאות מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, חיבור. Alright, רון. מכבי תל אביב, מכבי שלנו, מכבי תל אביב, בקיץ